אחרי הבת מצווה של טליה, פנו אליי כמה, וביקשו אותי לשלוח את מה שהקראתי, ואני החלטתי שאולי עוד יותר טוב יהיה להקליט את זה מחדש. אז זה בשביל כולם, ובמיוחד בשביל טליה. כנף בונה. כנף בונה הוא ספר שכתבה אותו אנתרופולוגית וסופרת בשם רות אנדרהיל, שהיא הכירה באמת מקרוב את אורח החיים של האינדיאנים בצפון אמריקה לפני שנים רבות, וכתבה על זה גם מחקרים, אבל גם ספרים, וכנף בונה הוא אחד מהספרים האלה. אז הדמות כנף בונה הוא נער שבן למשפחת ציידים, ובתחילת הספר מתרחש אסון גדול. חבורה של שודדים מתנפלת על המשפחה, על השבט של כנף בונה. כל המשפחה שלו נהרגת בקרב, הוא עצמו נלקח בשבי, והשודדים מובילים אותו הרחק מהמולדת, והוא הופך להיות עבד אצל ראש השבט של משפחה של שבט של דייגים. קדם לכל הסיפור הזה אירוע דרמטי. כנף בונה יצא עם אבא שלו לציד, ואבא שלו נתן לו לירות באייל, והוא ירה בו ופגע אמנם, אבל הירי שלו לא הרג את האייל, האייל עדיין מתנועע, ואז פליל אבא שלו היה צריך לירות באייל כדי לחסל, להרוג אותו. הדבר הזה נחשב אות מבשר רעות, ועל הרקע הזה באמת באה התקפה והאסון הזה. כדי להבין את הסיפור צריך להכיר עוד כמה דמויות. אז הדמות הראשונה זהו דג אדום, שהוא בנו של ראש השבט, והוא מגלה ישר עוינות לכנף בונה. דמות שנייה זאת אחותו היותר צעירה, שהיא גם כבר נערה, היא טיפוס מרדני ועצמאי, קוראים לה אוכמנית, והיא דווקא מתיידדת עם כנף בונה. דמות נוספת חשובה היא מומו, שהוא זאב, גור זאבים שכנף בונה מציל, והוא פצוע, ולכן הוא צולע. דמות נוספת זוהי ימה, שהיא שפחה גם בביתו של אותו ראש שבט דייגים, אבל במקור היא מהשבט של כנף בונה, ולכן יודעת את שתי השפות, והיא יכולה לשמש כמתורגמנית, וקצת לוקחת תחת חסותה את כנף בונה, ומסבירה לו על החיים בשבט שהוא כל כך לא מכיר. עכשיו, כנף בונה מגיע לשם, כל מה שהוא חושב זה איך לברוח. וכל האירועים מתרחשים על רקע של הכנות לפוטלאץ'. הפוטלאץ' זוהי חגיגה שנמשכת ימים, שכאשר הזמן יגיע, יתכנסו לשבט הזה של הדייגים, יתכנסו כל מיני מהסקאי אקס, יתכנסו לשם אנשים משבטים שכנים, והחגיגות יכללו ריקודים ושירה ונאומים וחלוקת מתנות ואוכל כמובן. כל הדברים האלה דורשים הרבה הכנה, וזה בעצם מה שהשבט עסוק בו במשך כל התקופה הזאת של ההתרחשויות. וגם כנף בונה, גם כל העבודות שלו הן קשורות לדבר הזה. עכשיו קורית תקרית, אירוע מאוד קשה, שכנף בונה עובר על איזשהו איסור מאוד מאוד חשוב, מאוד הרי גורל, של
שבט הדייגים. עכשיו הוא עושה את זה בלי להתכוון, הוא לא ידע בכלל, זה לא חלק מהאמונות שלו, אבל לפי האמונה שלהם, מי שעושה את מה שהוא עשה, הוא דינו מוות. אבל ראש השבט מחליט לא להרוג אותו, אלא להגלות אותו. עכשיו פה מתערבת אוכמנית, שכאמור היא עצמאית ומרדנית, והיא מבקשת לא להרוג אותו, אלא לתת לו צ'אנס. מכיוון שהוא צייד, הוא יוגלה ליער, ואם תוך זמן קצוב הוא יצליח להפוך לצייד ברמה כזאת שמביא לא סנאים וכאלה, אלא אייל, אז זה ייתן לו את חירותו, הוא יוכל לחזור לשבט. ועכשיו כנף בונה הולך וגר ביער ומחכה, מנסה לצוד למצוא אייל כדי שהוא יוכל להשתחרר. עד עתה לא צד לבדו. אביו תמיד היה איתו כדי לעקוב אחרי, ללמד אותו לעקוב אחרי החיות ואיך להתקיפן. למעשה, אמר לעצמו במרירות, היה זה פליל אשר צד את אותו אייל ראשון, ולא הוא עצמו. כמובן, בטוח היה שיום אחד אכן יהיה צייד, אך גם ידע ששנים תעבורנה עד אותו יום. בשנים אלו יצטרך לצום ולקרוא לרוחות שוב ושוב, כאשר לבסוף ילמדו אותו את שיריהם ויבטיחו להיות לצידו, יוכל לצאת לציד בלב בוטח. עכשיו עליו להסתפק באומץ ליבו. זה לא הוגן, מומו התפרץ בכעס כשהוא מחליק את הגור חזרה לתוך הגזע החלול. ישנה גבעה ביער זה, אשר אליה הולכים אנשים כדי לפגוש רוחות, כך אמרה לי אוכמנית. אולי היא טובה לא פחות מזו שבמולדת, ואני נאלץ פה לאסוף פירות. ובכן, הוא לא ילך לאסוף פירות היום, גם אם סירות המשפחה עומדות לשוב בכל יום. מצוא ימצא את אותה גבעה, ושם יברר אם ישנה דרך להשיג רוח כשאדם זקוק לו. הרי הוא כל כך זקוק לו. ואז בגבעה הוא פוגש את דג אדום. באתי לנסותו להתיידד, לראות את הגבעה שרוחות מגיעים אליה. עתה הגעתי לגיל שבו גבר הולך לחפש את הרוח שלו. אתה עבד. עיניו של דג אדום נצצו. אתה לא יודע שעבדים לא יכולים להשיג רוחות? ובכלל, אין לך זכות לבוא לגבעה שבה פגש סבי את הזאב. אולי אפילו תרגיז את הרוח של סבי. סתלק מכאן, ואל תחזור. כנף בונה מחליט שצריך אמצעים יותר דרסטיים, מחליט לצום. חייבת להימצא גבעה כלשהי ביער שאליה באים הרוחות, חוץ מזו ששייכת לבן המנהיג. לבטח יכולים הרוחות להגיע לכל מקום ובכל זמן. אם אתה באמת משתוקק להם, אמר לו פליל בשעתו, ואם אתה מאוד מתאמץ, אחר כך מיהר לעץ החלול כדי לתת למומו מים ומזון. הוא עצמו צם. ובשעת בין 40 התייצב זקוף על פסגת הגבעה שהוא מצא, וקרא שוב ושוב. רוח זאבים! הבט אליי! רוח זאבים! כל רוח לא בא. אבל אז הוא לפתע רואה אייל. הקרניים התגלו בנעלים לרגע קצר מאוד, לא יותר ממראה ציפור חולפת. ואז נטרה החיה הגדולה ונעלמה בתוך היער, כמו עית הצולל על טרפו. הייתכן דלג, הצרה הייתה גדולה כדי שגבר כלשהו יוכל להתמודד איתה ללא עזרה של רוח. יקרא שוב לרוחות, אמר כנף בונה למומו, והדקו את שפתיו. אולי אינם טורחים לבוא לכל קריאתו הראשונה של גבר. הפעם עצום 5 ימים. רוחות חייבים להבחין בי. על הגבעה שלו הדליק כנף בונה מדורה קטנה, כפי שהורה לו פעם איש המות. וכך חלף הלילה בעמידה וקריאות, רוח זאבים! רוח זאבים! כל תשובה לא נשמעה. לילה שלישי של תפילה בצום חלף, ואחריו לילה רביעי.
שובו אל העץ החלול, חש הפעם סחרחורת. יהיה טוב להקשיב לגור הנושף והמתחבט בתוך הגזע, ויהיה טוב להרים אותו ולחבק אותו. אבל לא נשמע כל רחש. מומו, קרא כנף בונה, עצלן ישנוני אחד. עדיין לא נשמע כל רחש. היה חשוך מכדי לראות בחלל העץ. אך כנף בונה נטל ענף וגישש בעזרתו. שום יבבה ושום תנועה. מומו, מומו, קרא. לא הייתה תשובה. ואז הוא יושב שם והוא שומע התרחשות, והוא מבחין ששודדים, אותם כמו שודדים שחטפו אותו, עכשיו הגיעו לגבעה איפה שדג אדום נמצא וחוטפים אותו. אילו פגשתי ברוח הזאבים, חשב כנף בונה, הייתי יודע כיצד לעשות זאת. כדי לעשות זאת הכוונה לעכב את השודדים. הוא שמע קול נחירה רך, והנה עמד שם מומו מביט אליו. מומו? זה אתה רוח הזאבים? הוא זה ששלח אותך? מומו רכרח את רגלו. ופתאום כנף בונה יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. רוחמנית שהגיעה גם לבקר את מומו, הוא שולח אותה להזעיק עזרה. אבל בינתיים צריך לעכב את השודדים, כי אם הם יגיעו לסירה שלהם, הם יפליגו משם, ואז הכל אבוד. הוא מצליח להגיע עם הרבה מאוד קשיים לסירה של החוטפים מבלי להתגלות, צריך לקחת דרך עוקפת, דרך ביצה, ובסוף הוא מגיע לסירה, מצליח לנקב אותה, ככה שהחוטפים כשהם ייכנסו לסירה ויתחילו לנסות לשוט, הסירה תשקע, ואז הוא מקווה שעד שהם יצליחו לסדר את זה, הסאקאי אקס יבואו ויצילו את המצב. ובאמת הסאקאי אקס מגיע ומתפתח קרב. כנף בונה שהוא אין לו מה לחפש שם בתור לוחם, בורח ונתקל בכנף אדום, בדג אדום שהשאירו אותו קשור. איך שהוא גרר את הגוף הכבד אל מחסה השיחים, הוא החל לחתוך את הרצועות הרחבות. דג אדום עדיין שכב והתנשם בכבדות. לפתע שאל, אתה פגשת ברוח? בנו של המנהיג נשמע צנוע ומרוהר. ייתכן שהתחרט על שלא הרבה בקריאה לרוחות במקום בזלילת פירות. כנף בונה עסק בהתרת הרצועה בשתיקה. אני חושב שצריך לרצות מאוד מאוד כדי שזה יתגשם, אמר דג אדום. כן, אמר כנף בונה. הם האזינו להדי הקרב שניטש במעלה שדה הקמסיות. שודדי הים נהדפו לתוך היבשה, ועכשיו הם לא יכולים להימלט. דג אדום לעליה בגרונו, אחר כך דיבר, בדיוק כפי שאח צעיר צריך לדבר על אחיו הבכור, באישון לילה במחנה. אתה חושב שאפשר לרצות ברוח מאוד מאוד, כשבעצם לא רוצים בו? אתה לא רצית את רוח הזאבים? פעלת כנף בונה שאלה. דג אדום שינה את תנוחתו ונאנח מעט. אחר כך דיבר במהירות. כשהייתי ילד קטן, לקח אותי דודי לביקור בצפון הרחוק. הם מגלפים בעץ. הם עושים שם דברים נהדרים וצובעים אותם. בן אדם יכול לשבת ולחשוב יום שלם על הצורות שירצה לגלף, על הצבעים שבהם ירצה להשתמש. לשבת ולחשוב, כנף בונה פלט. ואז יוצא מזה דבר יפה, והאיש זוכה בכבוד גדול. לפחות ככה זה בצפון, אבל לא כאן. לדעתו של אבי גילוף עצים לא חשוב בכלל. אבל אתה הרי מגלף, אמר כנף בונה. קודם הוא לא היה מעז לדבר כך, עכשיו, בפעם הראשונה חש שבנו של המנהיג היה בשר ודם כמוהו. אני ראיתי את חרטום הדוגית שהחבאת ביער. אני מנסה ללמוד בעצמי, אמר דג אדום, אבל זה בכלל לא קל. הוא שאף רוח בכבדות והשתתק. מדוע לא תשיג רוח לגילוף עצים? שאל כנף בונה. לדעתך יש כזו? אני לא יודע.
אני לא מבין בגילוף עצים, אבל רוחות יכולים לתת לך כל דבר, אם תרצה אותו מאוד מאוד. ואז האנשים מתקרבים לשם, והוא מסתלק, והם לוקחים את דג אדום. תקופת המבחן שקיבל חלפה, והוא לא עמד במשימה. הוא הלך וכשל בעייפות לאורך גדת הביצה, שהייתה מלאה אבנים. השחר כמעט והפציע. מאוחר מכדי ללכת לגבעת הרוחות. מאוחר מכדי לקרוא קריאות נוספות. אילו שמעו אותי הרוחות, אילו רצו לעזור, חשב כנף בונה, היו שולחים אותו אליי אות הלילה. גם אם לא יכולתי ללכת לגבעה. הרי צמתי, קראתי, השתוקקתי להם כפי שאיש אמות אמר, כפי שצריך להשתוקק מי שרוצה בהם. אז הם לא חשבו אותי לראוי להם. ואז פתאום מבחין באייל. בגופו של כנף בונה הייתה כמו זריחה פנימית. המזל אשר נשלח אליו מאת הרוחות הגיע, לבטח. הוא דרך את קשתו, אך לא מיהר לראות. המזל אינו נשאר במחיצתם של צייד זהיר או טיפש, שיורה ממרחק וללא מחשבה. בחומקו חרש מאחורי השיחים, הגיע אל מול כיוון הרוח. הוא בחר לו מקום שממנו יוכל לראות ללא הפרעה. קרא ברך וכיוון את קשתו. אפילו ציידים מאומנים יכולים להיכשל ברגע הזה. אם למרות עייפותו ולמרות האור הקלוש יצליח, יהיה לו הדבר ברור. תהיה זו הוכחה שהרוחות עומדים לצידו. הוא שחרר את החץ. האייל נפל ולא נע. יש פה עכשיו קפיצה בזמן, הפוטלץ' מתחיל. בזמן שדיברו, התגנבה האוכמנית אל כנף בונה. היא לבשה חצאית חדשה מקליפת טויה לכבוד החג. על פניה ובשביל שבין שערותיה נמשך צבע אדום. הרבה זמן לא היית כאן, אמרה, ושיר קסם בא אליך. כנף בונה הנהן בראשו. איש הרפואה סיפר לנו שיש לך רוח עוזר כביר, רוח שלא בא אל עבד. אני לא עבד, ענה בכעס. אמרתי לך. כך אומר גם אבי. באמת צדת 3 איילים? כנף בונה הנהן שוב בראשו. כל מה שקרה נראה לו כל כך מופלא, עד שלא היה יכול להביאו במילים. כמו בחלום הגיע לבית לפני כמה חודשים, אחרי שניצל דג אדום, ואמר לגברים שיש אייל שצריך להביאו. הם סיפרו שהוא שר במקום לדבר. כנף בונה לא זכר זאת. אחרי שסיפר לאנשים על האייל היה כה עייף עד שפשוט נפל ארצה ונרדם. הוא זכר רק שכאשר התעורר התנגן השיר בתוך ראשו. השיר הדהד כמו קריאתו למומו. כששר אותו שוב ושוב נוספו לו מילים חדשות, כאילו ענה לו מומו מתוך היער. כנף בונה רק לחש את השיר, כי היה מאוד מאוד עייף. אך אנשים באו להאזין לו, והביאו איתם את איש הרפואה. כנף בונה זכר איך חייך הזקן ואמר, הרי זה דבר גדול מאוד אם רוח הזאבים בא אליך. אולי תצטרך לשהות לזמן מה, הרחק ביערות, עד שעוצמתך תרגע. אנשים בנו בשבילו מחסה קטן, ליד הגזע החלול. הוא לא הכיר אותם. הם באו מבתים אחרים בכפר, דיברו איתו בנעימות, והוא קלט את שמו של דג אדום, ומדבריהם הוא הבין שדג אדום ניצל ויחלים. ייתכן שדג אדום סיפר להם דבר מה, כי הם לא פסקו מלחייך אליו ולהביא לו מזון כמבקשים להיטיב עמו. ואז באחד מטקסי הפוטלץ' דג אדום מקבל שם חדש, על שם בן משפחה בזמנים עברו, אבל הוא עדיין מנוע מלרקוד עם הגברים, כי טרם פגש ברוח. חגיגות הפוטלץ' נמשכות. בלילה הרביעי, עם תום כל הריקודים, החל טקס אשר איש לא ציפה לו. פחות מכל ציפה לו כנף בונה עצמו. דג אדום טפח על כתפו ואמר, לך אל המדורה ועמוד ליד הדוד.
הו אתם האורחים, אמר הדוד, דעו לכם כי לפניכם ניצב בחור אשר בעבר היה עבד שלנו, גבר אמיץ לב, הוסיף הדוד בחיפזון, אשר אך במקרה נפל בשבי. כאן ועכשיו מעניק מנהיג סקאי אקס לעבד זה את חירותו. נשמעו תרועות, הידד המנהיג הגדול. הדוד הוסיף, והוא מחלק מתנות כדי לאשר ולקיים את מעשהו זה. המתנות היו יפות כמו אלה שניתנו לכבוד דג אדום, שעכשיו נקרא שיאנסט. כנף בונה ניצב המום כמעט, כשהוא מתבונן באנשים המסתכלים עליו כעל בן אדם עכשיו, ולא כעל חפץ לשימוש כמו משות של סירה. הוא היה בן חורים. יכול היה לעזוב את הבית בלילה זה ממש אם ירצה. לפתע אבל לא רצה. שוב לא יכול להתרחק מאוכמנית, מימה ואפילו מדג אדום. ולאן ילך? אם יגיע אי פעם לארץ מולדתו, לא תחכה לו שם שום משפחה. הוא יהיה בודד יותר משהיה כאן. הדוד דיבר שוב. צעיר זה התגלה כאמיץ ועשוי ללא חת. הוא הוכיח את ערכו למשפחתנו כיוון שהוא צייד. רחש לחישות נשמע בחדר. כמה מן האורחים עסקו בצייד בארצם, אבל הם ידעו שבכפר של סקאי אקס אין צייד. רצון המנהיג הוא, אמר הדוד, שצעיר זה יאומץ לו לבן, והוא ייקח את שמו של צייד מפורסם שהיה פעם במשפחתנו. השם הוא תלגם, ואתה אציע מתנות כדי לאשר ולקיים שם זה. שוב חולקו מחוזות של צדפות. המדורות בערו והאורחים הריעו. אני שמח לחש דג אדום, שעכשיו נקרא שיאנסט. אתה שמח? כמובן, מעכשיו לעולם לא יצטרך לצאת לצייד. לפתע נראה מבוהל. בתנאי שתישאר איתנו. אתה נשאר, נכון? בטרם הספיק להרהר בכך, שמע כנף בונה את עצמו אומר, כן, כן, טוב להיות בן משפחה. אותו לילה רקד סביב מדורה כמו יתר החולמים. הוא שר את השיר אשר נגלה לו בעת ששכב ער למחצה לאחר ציד האייל. צועד אני ביער, פוסע לקראתך, תחת עצי יער אני בא. אורח ואחריו עוד אורח הצטרפו לשירתו ורקדו בעקבותיו, ובכך הביעו את הסכמתם. כנף בונה חש כיצד שמו החדש צומח בקרבו כמו זוג קרניים ראשון על ראשו של אייל צעיר. הוא היה לחלק מהם. הוא ירד והביא משוטים למטה אל אחת מסירות הצפון העשירות, וראה את דג אדום נכנס לתוכה. שלום לך אחי הצעיר, אמר בן המנהיג לחייכו. כשאחזור אולי גם לי יהיה רוח, אבל לא לרוח לציד, אלא לגידוף עץ. הייתה זו השעה שבה נהגו הוא וימה לשבת בחברתו של מומו. נשמע כל רגליים יחפות, ואוכמנית עמדה לצידו. אחי הבכור, אני שומעת יללות זאבים. זה לא יללה. כנף בונה השתהה מעט בטרם ביטא את המילים אחות צעירה. זהו שיר. והוא החל לשיר בקול רך. צועד אני ביער, פוסע לקראתך, תחת עצי יער אני בא. לא נוכל לראות את הגור שלנו? שאלה האוכמנית בתום. אף פעם לא יהיה לי אחד כמוהו. כל זאב נשמע מתוך היער. וכנף בונה הרגיש שאינו יכול להתאפק. בואי, אמר, אבל רק עוד פעם אחת. הם פלסו את דרכם בחשיכה עד למורד, בינות לאשוחים אל גדם העץ החלול. העלים והעשב מסביב היו רמוסים כאילו דרכו עליהם חיות. כנף בונה שר את שירו בקול רך. שם, קרא אוכמנית, אני רואה אותו. במרחק קטן מהם ניצבה דמות אפורה ללא תנועה. היא ניצבה כדרך הזאבים מרחרחת בנחיריה, מוכנה להיעלם בכל רגע. הוא הולך עכשיו על 4 רגליו, אמרה אוכמנית. מומו, מומו.
היא פסעה קדימה, כהרף עין נעלמה הדמות האפורה מעיניהם. אף פעם לא התקרב אלינו? שאלה את כנף בונה. לא, הוא השיב. לא שמעת מה אמר לי? אמר לך? הוא דיבר אליך? כנף בונה השיב כחולם. הוא אמר לי, עכשיו אני זאב מבוגר, אני הולך אל עמי, לא אוכל להתקרב עוד אל בני אדם, אבל בלילה תוכל לשמוע אותי לפעמים שר. שיר זה נועד לך, ופירושו שידידך אני, וכל שבט הזאבים הציידים יהיו ידידיך. לך עכשיו לדרכך צייד.